בכיתה שלנו קורה משהו חדש ומרגש בטירוף. משהו ממש קסום, עגול וצבעוני במיוחד. בואו קבלו אותה בהמון מחיאות כפיים. צנצנת החברות. אבל חכו רגע, זאת ממש לא סתם צנצנת. תאמינו לי, היא שונה לגמרי. זאת צנצנת מיוחדת שפשוט ממלאה את הלב שלנו באושר. איך היא עובדת? זה פשוט קסם. בכל פעם שמישהו מאיתנו עושה מעשה טוב, אומר מילה נעימה וכיפית, עוזר לחבר שנמצא בצרה, משתף את הצעצועים שלו, או פשוט מחייך חיוך ענקי לכולם, הכיתה שלנו זוכה לקבל פונפון קסם של חברות. תארו לעצמכם, ילד קטן שמושיט יד לחבר שנפל על הרצפה, פונפון קופץ ישר לצנצנת. מישהו חולק את העיפרון שלו עם מי ששכח? קפוץ פונפון. כל פונפון כזה הוא כמו נקודת אור קטנה ומנצנצת, שאומרת לכולנו, וואו, מישהו פה עשה מעשה טוב היום. אפילו כשמישהו אומר בהתלהבות גדולה, המורה, תום עזר לי לסדר את התיק. בום, ישר קופץ פונפון נוסף לצנצנת. זה פשוט מדהים. ואז אנחנו מתאספים כולנו יחד, וסופרים את כל הפונפונים, אחד אחד. 1, 2, 3, וואו, כבר כמעט מלא. עוד קצת. כי ככה זה, כשעושים המון דברים טובים, הצנצנת מתמלאת ממש מהר. וכשהצנצנת החברות שלנו תתמלא עד הסוף, עד הקצה, נחגוג כולנו יחד משהו כיף במיוחד, משהו בלתי נשכח. מה זה יכול להיות? בואו נחשוב יחד. אולי יום משחקים מטורף בלי הפסקה, או פיקניק כיתתי עם כל החברים הכי טובים. אולי נרים ריקוד משוגע שכל בית הספר ישמע. או אפילו נצפה בסרט עם פופקורן בדיוק כמו בקולנוע האמיתי. אנחנו נחליט את זה יחד, ככיתה, כי החף האמיתי הוא פשוט להיות יחד, לא ככה? אז קדימה כיתה א', בואו נמלא את הצנצנת הזאת עד שהיא תגלוש מרוב פונפונים. נמלא אותה בלב טוב, בחיוך ענקי שרואים מרחוק, ובמעשים קטנטנים של חברות ענקית, חברות לחיים. כי כל אחד ואחת מאיתנו יכול להיות גיבור של לב טוב, כל יום, כל שעה, כל רגע מחדש. תזכרו תמיד, צנצנת החברות. כשהלב שלנו מתמלא, גם הצנצנת מתמלאת.